שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה לבוא ולבחור לי אזור מסוים בתמונה ולחתוך אותו. יש אין ספור שיטות לעשות את הדבר הזה, אני מראה אותו למתחילים ולכאלה שרק נגעו בתוכנה, מבינים קצת מה קורה בחלום השכבות. אז יש לנו בעצם כאן שלוש כלים, יש לנו כאן את הלאסו, פוליגן והמגנטיק. עם הלאסו אני יכול לבוא ולבחור לי ככה את האזור בתוך התמונה. אני אתן לו כאן פקודת ריכוך Select Modify Feather של 5, 10, 15, 20 זה גם טוב. ואז אני אגיד לו כאן את ה-Select ואת ה-Inverse כדי שבעצם יבחר לי פוטושופ את כל האזור החיצוני לבחירה שלי. פה אני אפעיל את פקודת ה-Delete במקלדת וזה בעצם מה שקרה לי. אני אגיד לו כאן Select, Deselect והכל נעלם. זה שיטה א', יש לי כאן חלון של היסטורי וגם חלון של layers, סליחה, שתיהם מגיעים Windows Layers ו-Windows History, במידה ואתם לא מוצאים אותם, ואני עכשיו אראה לכם בעצם חזרה אחורה בחלון ההיסטוריה, כדי להגיע לאזור הנוסף שלי, יש לי כאן עוד פקודה, פוליגן, אני יכול לבוא ובהקלקות בעצם אני בוחר אזורים גם בתמונה, מקליק, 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 עוד פעם מקליק, ומקליק, בא לנקודת ההתחלה, מחכה לאישור של עיגול, או לסירוגין, אני לחץ Enter במקלדת אצלי, ואז בעצם הוא סגר לכם את הבחירה. גם כן כאן אני יכול להפעיל פקודת ריכוך, או לסירוגין, ללכת ישירות לאינברס, כדי לבקש מפוטושופ את הפקודה Delete לא לעשות לי בתוכן הפנימי, אלא לעשות בתוכן החיצוני. ואז אני אומר לו Delete במקלדת, שוב פעם אני רוצה לבטל את האזור הזה, נגיד לו כאן Select ו-Deselect. אם אתם רוצים להוסיף לאזור הזה איזשהו קו מתאר שמלווה לכם את כל הגרפיקה, אני אלך לפקודת Edit, Stroke, פה אתם יכולים לקבוע את האובי שלו, 20, 30, 10, 15, פה את הצבע, אם אתם רוצים להחליף צבע, אני אשאיר את זה על שחור, ותאשרו את החלון, פשוט תוכלו לראות שהקו מתאר שלכם עובר ישירות על התמונה לחיתוך. שוב פעם אני רוצה להראות לכם את הכלי השלישי ואני מתעצל להביא תמונה חדשה. מה שאני בעצם עושה, חוזר בחלון ההיסטוריה כמה צעדים אחורה. אני זוכר שזה היה איפשהו פה. נגיד לו גם Select ו-Deselect וידבר על הכלי השלישי. הוא כלי שמעצבים גרפים לא מתים עליו, Magnetic Lasso Tool, אבל הוא בעצם הכלי הכי מדויק, בין המדויקים, לא רק. ותיתנו לכם פה בפריקוונסי שלכם הגדרה של 100, שיהיה לכם יותר רגיש ליד. ומה שאני אעשה, אני אעבוד פה במהירות כדי לא להרדים אתכם, הוא בעצם נדבק לכם לגוונים, בלה בלה בלה, אתם רואים נדבק לכם ממש לגוונים, ואני יכול לבחור ככה תעלים, בלה בלה, אני אקצר את זה, את הסיפור הזה. טוב, נדבק לכם ממש, רוצה להידבק לגוון שאתם נדבקים אליו, ואני ממשיך כאן, יבוא לכאן, יגיד לו כאן, או, יחכה לאישור של עיגול שקשה לראות את זה, או שאני אומר לו כאן Enter. אבל בוא נגיד שזה בעצם הסטטוס שלכם, אתם רוצים אותה הרבה יותר מדויקים, אני יכול ללחוץ Alt במקלדת, ובעצם לבוא ולהחסיר את האזור הזה, האזור שפספסתי, Alt, אני אבוא לכאן, בעצם יעשה לו Enter, יחסיר לי, ואפשר אפילו להתקרב עוד טיפה ולעבוד אפילו בצורה הרבה יותר מדויקת. שוב פעם מגנטיק, Alt, ואני בעצם בוחר את האזור הזה, ואני אומר לו כאן Enter. פה, בטעות, חתכתי יותר מדי, אני בעצם לחץ לו Shift, ויוסיף את האזור הזה. גם כן פה אני אבוא ולחץ לו Enter. יעשה לו כאן קוטרול 0, ירקח אותו אם אני רוצה ב-Select Modify ו-Feather, תן לו איזשהו ריכוך קל, 10, 5, 30, זה לא משנה, ואני אגיד לו כאן Select, Inverse, חוזר לאותו פעולה שעשיתי קודם, ו-Delete. ויצרנו בעצם את החיתוך, כמובן אפשר לעבוד יותר לאט על הפקודה הזאת, ובעצם ממש להיות מדויקים על הרעיון הזה, ואפשר גם להוסיף לסטרוק, כמו שעשיתי קודם, כדי לתת לו איזשהו קו מתאר.
זהו, מקווה מאוד שנהנתם בסרטון שלי, סולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין, אחד על אחד עם מורים פרטיים מהבית. תוכלו לצפות באין ספור טיפים. יש לכם לינק מתחת לסרטון, כנסו, בקרו אותנו באתר, צפו או התקשרו עוד היום כדי להזמין לכם קורס פרטי אונליין, אחד על אחד. יש לכם שבוע טוב, תודה רבה מזמנכם, להתראות, ביי ביי.